רבנו מספר בסיפורי מעשיות מעשה שנקרא מעשה מבין מלך ובין שפחה שנתחלפו. בתחילת הסיפור מספר רבנו שהמלכה ילדה בן, את הבן, בן המלך האמיתי. ומלדת החליפה את הולדות, והבן מלך גדל כבן שפחה. והבן שפחה שהמשרתת ילדה באותו זמן של המלכה גדל כבן מלך. והרבה שנים הבן מלך האמיתי יודע על עצמו שהוא בן שפחה. לאחר מכן התחילה להישמע שמועה שבאמת הוא לא בן שפחה, הוא בן מלך אמיתי. הבן המלך האמיתי לא ידע אם זה באמת נכון. הוא שמע את השמועה ויש לו ספק, אני בן שפחה? אני בן מלך? ועבר, ורבנו מספר, הרבה עלילות ותלאות עבר הבן מלך האמיתי, עד שבסוף הסיפור רבנו מסיים את הסיפור ואומר בלשון הזאת, אמר הבן מלך האמיתי, ועכשיו אני יודע שאני הבן מלך האמיתי. פירוש הדבר שהיה צריך לעבור הרבה תלאות, הרבה מאורעות, עד שהוא זכה לדעת שהוא באמת הבן מלך האמיתי. כידוע שהסיפורים של רבנו הם סיפורים מאוד מאוד עמוקים. כאשר למעשה כל ההיסטוריה של עם ישראל נמצאת בתוך הסיפורי מעשיות, הן בכלליות עם ישראל והן בפרטיות של כל אחד ואחד מאיתנו. רבנו מגלה סודות ויסודות עמוקים בהנהגת הבריאה בתוך הסיפורי מעשיות. החילוף הזה של הבן מלך, שבעצם גדל בהתחלה, הוא בכלל לא יודע שהוא בן מלך, הוא חושב שהוא בן שפחה. וגם שמתחילה להיות שמועה, יש לו ספק, אני בן מלך או אני בן שפחה? עד שאחרי הרבה הרפתקאות ועלילות נודע לו ויערר לו באמיתות שהוא באמת הבן מלך אמיתי. למה רבנו רומז בעניין של החילוף של הבן מלך? נתבונן בסיפור יציאת מצרים. אנחנו ערב פסח, נתבונן קצת בנקודה של כל ההולדה של עם ישראל. עם ישראל, אנחנו יודעים, עם ישראל זה עם הנבחר. אנחנו רואים את זה בבוקר. אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו תורתו. לפני מתן תורה, אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, והייתם לי גוי קדוש ועם סגולה. עם ישראל, הבחירה של עם ישראל סגולה. מה הכוונה סגולה? אנחנו באמת לא יודעים למה. הקדוש ברוך הוא בחר בנו, זה מתנת חינם, שהקדוש ברוך הוא בחר בנו להיות בעצם העם שמקבל את התורה ומוסר ומגלה את התורה לכל העולם. לכן כתוב, כי מציון תצא תורה ודבר השם ירושלים. עם ישראל יש לו תפקיד מיוחד בבריאה. התפקיד שלנו זה לגלות את תורתו, את המוסר, את היסודות של הנהגת הבריאה לכל העולם. התפקיד שלנו זה לגלות גם לגויים, לכולם, לגלות לעצמנו ולגלות לכל העולם, לגלות את האמת האלוקית ואת המלכות של הקדוש ברוך הוא. והנה אנחנו רואים עם ישראל מתי נוצר ונולד להיות עם. למעשה בתחילת פרשת שמות, שזה מספר על ירידת יעקב אבינו למצרים, כתוב ב-70 נפש ירד יעקב וביתו למצרים. בסך הכל עם ישראל היה, יעקב אבינו היה, בסך הכל היה משפחה גדולה, ברוך השם, ברוכת ילדים, אבל לא יותר ממשפחה. 70 נפש זה משפחה, משפחה מבורכת, אבל לא יותר ממשפחה. מתי נולד עם ישראל? מתי נוצר עם ישראל? במצרים. במשך ה-210 שנים שעם ישראל היה בגלות מצרים, עם ישראל למעשה נולד בעולם. ואנחנו יודעים מה הייתה גלות מצרים לעם ישראל. כתוב בספרים הקדושים שלא הייתה גלות ושיעבוד ואיסורים כל כך גדולים כמו שהיה לעם ישראל במצרים, ובפרט ב-86 שנה האחרונות של גלות מצרים. מה שחזל מתארים לנו את הגלות, את התקופה הזאת של ה-86 שנה, אפשר להאריך בזה, נקצר את זה במשפט אחד, זה כמו השואה היה. זה היה 86 שנה של שואה. המצרים יכלו להרוג כל יהודי, להתעלל בכל יהודי, לשעבד. עם ישראל היה העבדים הנבזים והשפלים ביותר בעולם, עד שכתוב בלשון הזאת בנביא, עבדים משלו בנו. זאת אומרת שאנחנו היינו בזויים שבבזויים. אם נתבונן בזה, לכאורה זה פלא גדול מאוד. העם הנבחר על ידי הקדוש ברוך הוא, שאמור לקבל את התורה, לגלות את התורה, את מלכות הקדוש ברוך הוא לכל הבריאה. איך נולד ונוצר בעולם? כעבדים הבזויים והשפלים ביותר. זה מה שרבנו מרמז על העניין הזה. זה מה שאומר, הבן מלך האמיתי, שזה מרמז על נשמות ישראל, לפני שהם מגלים את מי הם בכלל, וכמו שאמרנו זה בשלבים,
קודם כל, עם ישראל נולד כעם של עבדים, של בני שפחות הבזויים והשפלים ביותר בעולם. לא רק זה. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, ומה שיש בכלל יש בפרט. לכן גם אצלנו, אצל כל אחד מאיתנו באופן פרטי, לפני שאנחנו מגלים את הבן מלך האמיתי שבתוכנו, שזה נקרא הנשמה האלוקית שבנו, על זה אנחנו אומרים בבוקר, אלוהי, נשמה שלטת בי תאוריי, אתה וראתה, אתה יצרתה. לפני זה כל אדם, כל נשמה חייב לעבור זמן שהוא בבחינת בן שפחה. בדור שלנו אנחנו יכולים לראות את זה. ברוך השם שבאמת התהליך האמיתי והמשמעותי והחשוב ביותר שקורה בדור שלנו זה תהליך התשובה. נכון שלא מדברים על זה הרבה ומנסים להסתיר את זה, אבל באמת המהפכה החברתית האמיתית שקורית בעם ישראל בדור שלנו זה המהפכה של התשובה. שמעתי, ראיתי גם סטטיסטיקות שיש כשאנחנו מסתכלים על 40 שנה האחרונות בערך 2 מיליון בעלי תשובה בארץ, רק בארץ. זאת אומרת שזה מדובר ביותר בכ-30-35% מעם ישראל ששינו את דרכם. כל בעל תשובה בדור שלנו, איך גדל, איך חי, מה הייתה השקפה, מה הייתה התרבות, מה הייתה האמונה שלו? בן שפחה. כולנו יודעים את זה. בן שפחה. בן שפחה זה תאוות העולם הזה, זה רצונות העולם הזה, שאיפות העולם הזה. אחד רצה להיות סגן ראש הממשלה, אחד רצה להיות מיליונר במנהטן, אחד רצה להשיג תאוות אחרות. כל אחד לפי בחינתו. זה נקרא בן שפחה. זה נמשך, הבן שפחה נמשך מבחינת הנפש הבהמית שבתוכנו. ואנחנו רואים איך מתקיים בעם ישראל, אין בכלל ואין בפרט, שלפני שמתחיל להתגלות אצל האדם הנשמה האלוקית, קודם כל מתגלה הבן שפחה, זה הנפש הבהמית, ולאחר מכן אדם פתאום מתחיל לגלות את הנשמה האלוקית שבתוכו. כאשר מתגלת הנשמה האלוקית שבתוכנו, באיזה בחינה היא מתגלת בתוכנו? האם זה אנחנו חשבנו על זה, מישהו בא ואמר לנו? באמת יכול להיות שאדם התחיל לחשוב על זה, יכול להיות שגם מישהו בא ואמר לנו, אבל יש משהו שקודם לכל זה. ומהו? הקדוש ברוך הוא שלח ניצוץ של הנשמה האלוקית בתוכנו ואיר אותנו. אין אף בעל תשובה שיכול לייחס את זה שהוא חזר בתשובה לעצמו. הקדוש ברוך הוא איר את האדם, ואנחנו רואים את זה מעשיב שבכל יום. אדם נמצא ביום ראשון, בשעה 6 בערב, הכי רחוק מהאמת, מהתורה, מהקדושה, מהקדוש ברוך הוא, בשבע בערב קיבל את הניצוץ, בשש וחצי הוא קיבל את הניצוץ, בשבע בערב בא להתפלל ערבית, הוא רוצה להיות רבי שמעון בר יוחאי. זה כמעט הסדר שהולך היום. בשש הוא רוצה להיות בעל תאוות הכי גדול במנהטן, המיליונר הכי גדול בעולם, בשש, שש וחצי קיבל את הניצוץ, בשבע הוא רוצה להיות רבי שמעון בר יוחאי. זה בערך ככה תהליך קורה. הקדוש ברוך הוא בעצמו מעורר את הבן מלך האמיתי שבתוכנו, את הנשמה האלוקית שבתוכנו, הוא מעורר אותה. התהליך הזה, הסדר הזה, אנחנו רואים איך שהוא מתקיים, כמו שאמרנו, בכלל ובפרט. כמובן, מתעוררת פה השאלה. השאלה שמתעוררת, היא מתעוררת לגבי ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. מדוע הקדוש ברוך הוא עושה את זה? למה הקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו באופן כזה? אם אנחנו העם הנבחר, ואנחנו עם סגולה של הקדוש ברוך הוא, ונבחרנו להיות מגלי התורה והמלכות של הקדוש ברוך הוא בעולם, מדוע הקדוש ברוך הוא מעביר אותנו קודם לפני שהוא מגלה לנו את הייעוד ואת התפקיד האמיתי שלנו, מדוע הוא מעביר אותנו את התהליך הזה? בוודאי שאין עוד מלבדו, והוא לבדו עושה את הדבר הזה. כתוב בספרים הקדושים יסוד מאוד מאוד גדול על הדבר הזה. אחד המידות שאנחנו תמיד צריכים להילחם בה בכל הזמנים עד הרגע האחרון זה מידת הגאווה. מידת הגאווה זה מידה פנימית מאוד, מושרשת בתוכנו בעומק נשמתנו, ומאוד מאוד קשה להתמודד עם מידת הגאווה. גם אם אדם הצליח עכשיו איך שהוא להתמודד עם הגאווה, קצת הצלחה, שלושה אנשים יגידו לו אשריך, אתה לא כזה תורה, כזה מידות טובות, כזה מסירות נפש, לא ראינו. מספיק שלוש אנשים ביום ראשון שיגידו לו את זה, הוא כבר נכנס בו גאווה. אם יגידו לו ביום שני ושלישי את זה, עוד שלושה אנשים אחרים, אז זה בסך הכל תשעה אנשים. שלושה ביום ראשון, שלושה ביום שני, שלושה ביום שלישי. כתוב שחזקה זה על ידי שלוש, אז יש לנו חזקה של שלושה אנשים, חזקה של שלושה ימים. מה אנחנו נחשוב ביום רביעי? ביום רביעי אנחנו נגיד לעצמנו בלב, לא נלך לפרסם את זה לכולם, כי בכל אופן יש לנו, אנחנו לא רוצים להתגאות. בלב אנחנו נגיד,
איזה זכות יש לדור הזה שאני גר בו, אני חי בדור הזה. אני לא יכול לגלות את זה לדור, כי זה צריך להיות בעצנע לכת עם השם אלוקיך. אני לא אגלה את זה לכולם. אבל הדור הזה, יש לו זכות שאני חי בתוך הדור הזה. וכולנו יודעים, הגאווה, המידה הכי קשה לברר. כתוב בספרים הקדושים דבר נורא מאוד. למה האדם צריך להיות קודם שהוא מגלה את הבן מלך, צריך להיות בן שפחה ולעבור את רצונות העולם הזה, שפלות העולם הזה, שיגעונות העולם הזה, אם זה במצרים בביזיון כל כך גדול, אם זה במה שעובר על כל אחד ואחד מאיתנו באופן פרטי, למה זה צריך להיות? כתוב בתורה 50 פעם שצריך לזכור את יציאת מצרים. התורה מזכירה 50 פעם את עניין יציאת מצרים. מדוע? מכיוון שכל יום, ביום ובלילה, יהודי חייב לזכור, לקיים מצווה מהתורה, שאנחנו זוכרים שהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו מצרים. מדוע אנחנו כל כך צריכים לזכור את זה? מה כל כך החשיבות הגדולה בזה? הוא כתוב בספרים, שכל העניין של הבן שפחה, שהאדם צריך להיות קודם בן שפחה, לפני שמתגלה הבן מלך האמיתי בתוכו, זה לזכור, אתה לא עשית שום דבר. אם הקדוש ברוך הוא לא היה מושיע אותך מהמקום שלך, מלהיות בן שפחה, אתה היית היום אדמור גדול, לא יודע איפה. אחד במנהטן, אחד בתאילנד, אחד בלוס אנג'לס, ויש עוד כמה מקומות בעולם שצריכים אדמורים. כל אחד מאיתנו רצה להיות אדמור גדול באיזשהו מקום. המציאות הזאת זה לא להפיל אותנו חס ושלום, רק לזכור את החסדים של הקדוש ברוך הוא, שבעצם מה שאנחנו זוכים להתחזק, אנחנו זוכים להתקרב, אנחנו זוכים להיות יהודים, אנחנו זוכים להיות הנבחרים של הקדוש ברוך הוא, העם שהוא בחר בנו, אשר בחר בנו מכל העמים, לזכור את זה, את הנקודה הזאת, אם לא היה את המציאות של הבן שפחה, האדם לא היה יכול לנצל ממידת הגאווה. בכיוון שהגאווה, מידת הגאווה זה שורש של כל המידות הרעות, והקדוש ברוך הוא חפץ שנזכה להשיג את הענבה של משה רבנו, והאיש משה ענב יותר מכל האדם על פני האדמה, אי אפשר בלי העניין של הבן שפחה, בלי המציאות של הבן שפחה. ואז, מה מוטל עלינו? כל יום, ביום ובלילה, זה שתי מצוות, ב-24 שעות יש לנו שתי מצוות מהתורה, ביום לזכור שהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים, ובלילה לזכור שהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים. מה שורש המצווה? לזכור איפה שכל אחד מאיתנו היה, ואיפה, באיזה שפלות, באיזה מציאות, באיזה מקום שהוא היה, אין עוד מלבדו, רק הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו מהמקום הזה. אנחנו לא התעוררנו, הקדוש ברוך הוא העיר אותנו לצאת. נכון שאחר כך יש לנו עבודה, אבל קודם כל היסוד, אם הוא לא היה מחכם עלינו באין סוף רחמים, היינו נשארים בדמיונות ובשטויות שלנו, ולא היינו יוצאים מזה 120 שנה. היסוד הראשון של יציאת מצרים, ולמה אנחנו צריכים לעבור את העניין של הבן שפחה, היסוד הראשון זה לזכור שאין עוד מלבדו. מה אנחנו צריכים לעשות? מה העבודה שלנו בזה? פשוט, להגיד כל יום לקדוש ברוך הוא תודה. אבא, תודה. אם אתה לא היית מוציא אותי ממצרים, אני יודע בדיוק איפה נהייתי. כל אחד יודע אדם מרת נפשו. כל אחד יודע איפה בדיוק הוא היה, אם הקדוש ברוך הוא לא היה מרחם עליו. באיזה שטויות, באיזה דמיונות ובאיזה אבלים. לכן, זה מה שרבנו מספר את המעשה מבין מלך ובין שפחה שנתחלפו. היסוד הגדול, למה צריך לעבור את הבן שפחה? צריך לעבור את הבן שפחה לזכור את החסדים של הקדוש ברוך הוא. לכן יש לנו מצווה ביום ומצווה בלילה. כל ימי חיינו לזכור את יציאת מצרים. מישהו שאל אותי, בסדר, אני מקבל את הדברים, למה לא מספיק פעם אחת ביום? אמרתי לו, הניסיון של הגאווה ביום זה לא הניסיון של הגאווה בלילה. כל 12 שעות מתחדש על האדם ניסיון חדש. לכן, התורה ציוותה לנו, תזכור ביום את יציאת מצרים, את החסדים של הקדוש ברוך הוא, תזכור את זה גם בלילה. כי גם אם ביררת ביום, אתה לא יודע מה מחכה לך בלילה. בלילה אתה לא יודע איזה ניסיונות של גאווה מחכים לך ביום. לכן אנחנו מתחילים את היום ואת הלילה, אבא, תודה רבה שהוצאת אותנו ממצרים. כתוב בהגדה של פסח, חייב כל אדם לראות את עצמו כאילו יצא ממצרים. אם נתבונן בזה, בעל ההגדה סידר לנו להגיד את זה, שכל אדם, כל אדם חייב לראות את עצמו.
מה כוונת האמירה הזאת? חייב זה מצווה, אנחנו חייבים לראות שכאילו יצאנו מצרים. מה מתכוון בעל ההגדה בממרה הזאת? האם כוונתו זה לעשות דמיון מודרך? יש היום שיטת טיפול שנקראת דמיון מודרך. אולי הוא מתכוון שנדמיין לעצמנו 3,000 שנה אחורנית, ונדמיין שאנחנו יוצאים ממצרים? אמנם יש פירוש כזה גם, ויש דרך כזאת שמציגים לילדים, עושים לפעמים לילדים הצגה. אבל עומק דברי בעל ההגדה, חייב כל אדם לראות את עצמו כאילו יצא ממצרים, כוונת הדברים שאנחנו באמת צריכים לראות שהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים. כל אחד מאיתנו, בזמנים שהיינו בני שפחה, היינו במצרים. מצרים זה מלשון מצרים, גבולות שהיצר רק סגר אותנו בתוך הגבולות שלו, בממלכה שלו. זה המצרים הפרטית של כל אחד מאיתנו. בליל הסדר, בחודש ניסן, במפרט בליל הסדר, כל אחד מאיתנו צריך לזכור, להתבונן בזה, שבעצם הקדוש ברוך הוא אין עוד מלבדו, לבדו, בא והוציא אותנו ממצרים, ברוב רחמה וחסדיו, הוא הוציא אותנו ממצרים. זה הנקודה הראשונה של המעשה של הבן מלך והבן שפחה שנתחלפו. למה אנחנו צריכים לעבור את זה? כדי לזכור כל יום ויום את החסדים של הקדוש ברוך הוא. כתוב עוד נקודה בעניין של הבן שפחה, כתוב שבשעה שעם ישראל היו במצרים, כתוב וינחו בני ישראל מעבודה קשה ויזכו אל השם ותעל שעבתם אל השם. יש 3 לשונות: עם ישראל נאנח, עם ישראל זעק, עם ישראל שיבה על הקדוש ברוך הוא. כשאדם נמצא בתוך הקשיים, בתוך הגלות, שזה גם אפילו שאדם כבר מתעורר לאמת, מדי פעם בפעם מזכירים לנו, מראים לנו, או מביאים אותנו למצב של הבן שפחה, צער, איסורים, צמצומים, קשיים של העולם הזה. מה אנחנו עושים בזמן הזה? אנחנו נאנחים, אנחנו צועקים, אנחנו בוכים, אנחנו מרגישים שאנחנו צריכים את החסדים של הקדוש ברוך הוא. זה הסיבה השנייה שאדם צריך לעבור בעולם את הבחינה של הבן שפחה. כי הקדוש ברוך הוא, כתוב שהקדוש ברוך הוא תאב, יש לו כביכול אהבה בעוצמה שמגיעה לתאבה. הקדוש ברוך הוא תאב לתפילותינו שבאים דווקא מתוך המצוקה הזאת, דווקא מתוך המקום הזה. כי בעזרת השם תמיד נתפלל לקדוש ברוך הוא. יש לנו מצווה להתפלל. וברוך השם רבנו עיר בנו גם את נקודת התפילה, התבודדות, תיקון הכללי, תהילים, שחרית, מנחה, ותמיד נתפלל. אבל צריך לדעת, לא דומה תפילה שבאה ממצוקת הנפש, מהצער שאנחנו עוברים, לתפילה שבאה מתוך שהכל בסדר. זו תפילה אחרת לגמרי. חז"ל אומרים, מדוע האבות והאימהות היו עקרים, והאימהות היו עקרות? מדוע? אומרים חז"ל, כי הקדוש ברוך הוא מתאבל לתפילתם של צדיקים. אברהם ושרה היו עקרים, כי הקדוש ברוך הוא מתאבל לתפילתם. לכאורה, ממרה הזאת של חז"ל לא מובנת. מדוע? מכיוון, ואם אברהם ושרה היו יולדים בגיל צעיר, נניח שהיו יולדים 50 שנה לפני, אברהם ילד את יצחק כשהוא היה בן 100, נניח שהוא היה יולד אותו בגיל 50 ושרה הייתה בת 40. בוא נשאל שאלה, אברהם ושרה לא היו כל החיים שלהם מתפללים? שרה זה סוד השכינה הקדושה, וכי שרה, אם הייתה יולדת את יצחק בגיל 40, היא לא הייתה כל החיים שלה מתפללת? מתפללת לקדוש ברוך הוא, מתפללת על יצחק, שיהיה לו חינוך טוב, מתפללת על אברהם, מתפללת על תיקון העולמות. שרה, אין צדיקה כמו שרה. אין צדיק כמו אברהם אבינו, וכי הם לא היו מתפללים? אז למה חז"ל אומרים שלמה הם היו עקרים? כי הקדוש ברוך הוא מתאבל לתפילתם של צדיקים. גם אם הם לא היו עקרים, הם היו מתפללים כל ימי חייהם. אבל פה לומדים יסוד מאוד מאוד גדול. לא דומה תפילה שבאה מתוך מצוקה לתפילה שבאה מתוך הרחבה. לכן הקדוש ברוך הוא מתאבל לתפילתם של צדיקים, ועמך צדיקים כולם, כל עם ישראל צדיקים. המצוקה, ההתלאות, כל הקשיים שאנחנו רואים בעולם הזה, זה אך ורק כדי שאנחנו נצעק אל הקדוש ברוך הוא. לכן האדם צריך לעבור את מציאות הבן שפחה, וזה כל פעם חוזר וניאור, אפילו שאדם כבר מתחיל לגלות את הבן מלך האמיתי, חוזר וניאור הנקודה הזאת, כי הקדוש ברוך הוא רוצה את התפילות האלה שבאות אצלנו מעומק הלב, ואנחנו מרגישים שאנחנו חסרי אונים ועובר עלינו מה שעובר עלינו, אבל אנחנו מרימים פעם אחת ביום את העיניים למעלה ואומרים, אבא תעזור לי, אני לא יכול, אני חסר אונים, אני כבר לא יודע, אני כבר ישאלו אותי איפה ימין ואיפה שמאל, אני כבר לא יודע מרוב מה שעובר עליי. הקדוש ברוך הוא ברא את כל העולמות בשביל התפילה הזאת. לכן היינו צריכים לעבור, ואנחנו צריכים לעבור את המציאות של הבן שפחה, כדי להגיע לתפילה מתוך עומק הלב.
שמעתי לפני שנים אחד מצדיקי הדור, אדמו"ר מפורוסוב, שהוא אמר, אם כך, האם לעולם אנחנו צריכים להיות במצב הזה? אז הוא אמר לי, דבר נפלא מאוד, יש מצב שאחרי שאדם עובר את כל מה שהוא עובר, הוא כבר כל כך התקשר בפנימיות מהמצוקה והמלחמה וכל מה שעובר בעולם הזה, הוא זכה להתחבר בקשר כל כך פנימי עם הקדוש ברוך הוא, שהוא כבר לא צריך את התלאות. הוא כבר כל הזמן יצח לקדוש ברוך הוא. הנשמה שלו תהיה מחוברת עם הקדוש ברוך הוא כבר כל הזמן, גם בלי התלאות. וזה המקום שאנחנו צריכים להגיע, וזה הבחינה שהבן מלך האמיתי אומר, ועכשיו אני יודע אני בן מלך האמיתי. כשהנשמה מתחברת עם הקדוש ברוך הוא ומרגישה כבר כל שנייה ושנייה שהיא צריכה את החסדים של הקדוש ברוך הוא, זה נקרא שעכשיו האדם יודע שהוא בן מלך אמיתי, הוא כבר לא ייפרד מהקדוש ברוך הוא. הוא ירגיש, יש מדרגה, יש מציאות שהאדם מרגיש כל שנייה שהחיות שלי, השמחה שלי, האושר שלי זה רק מהקדוש ברוך הוא. וממילא תהיה התחברות שלו פנימית ועמוקה גם בלי לעבור את התלאות של הבן שפחה. לזה אנחנו רוצים להגיע. וזה עומק העניין של פסח, וחייב כל אדם לראות עצמו כאילו יצא מארץ מצרים כדי לעורר את כל המהלך הזה וכדי שנזכה להגיע לזה.